שלום, מיכאל דושינסקי, פראג, תשפ"א, English to follow, מקליט, הפטרת, פרשת שמיני, וזאת הפרשה כאשר דוד מעלה את ארון הקודש לירושלים. This is the Haftarah of Parashat Shmini, Michael Dushinsky in Prague, 2021, reading the Haftarah, which is the story of David bringing the Ark, the Holy Ark, to Jerusalem. ויוסף עוד דוד את כל בחור בישראל, 30 אלף, ויקום. וילך דוד וכל העם אשר איתו מבעלי יהודה להעלות משם את ארון האלוהים אשר נקרא שם, שם אדוני צבאות יושב הקרובים עליו, וירכיבו את ארון האלוהים אל עגלה חדשה, ויסעוהו מבית אבינדב אשר בגבעה, ועוזה ואחיו בני אבינדב נוהגים את העגלה חדשה. ויסעוהו מבית אבינדב אשר בגבעה עם ארון האלוהים, ואחיו הולך לפני אהרון, ודוד וכל בית ישראל משחקים לפני אדוני בכל עצי וראשים, ובכינורות ובנבלים ובתופים ובמנענעים ובצלצלים. ויבואו עד גורן נחון, וישלח עוזה אל ארון האלוהים ויוחז בו, כי שמתו הבקר. ויחרף אדוני בעוזה, ויקהו שם האלוהים על השל, ויעמוד שם עם ארון האלוהים, ויחר לדוד על אשר פרץ אדוני פרץ בעוזה, ויקרא למקום ההוא פרץ עוזה עד היום הזה. וירא דוד את אדוני ביום ההוא ויאמר, איך יבוא אליי ארון אדוני, ולא אבא דוד להסיר אליו את ארון אדוני על עיר דוד. ויתהו דוד בית עובד אדום הגיתי, וישב ארון אדוני בית עובד אדום הגיתי 3 חודשים. ויברך אדוני את עובד אדום ואת כל ביתו, ויוגד למלך דוד לאמור, וירך אדוני את בית עובד אדום ואת כל אשר לו בעבור ארון האלוהים. וילך דוד ויעל את ארון האלוהים מבית עובד אדום עיר דוד בשמחה, ויהי כי צעדו נושאי ארון אדוני 6 צעדים, ויזבח שור אומרי. ודוד מחרקר בכל עוז לפני אדוני, ודוד חגור אפוד בד, ודוד וכל בית ישראל מעלים את ארון אדוני בתרועה ובכל שופר. והיה ארון אדוני בעיר דוד, ומיכל בת שאול נשקפה בעד החלון, ותראה את המלך דוד מפזז ומחרקר לפני אדוני, ותיבז לו בליבה. ויביאו
את ארון אדוני ויציגו אותו במקומו בתוך האוהל אשר נטלו דוד, ויעל דוד עולות לפני אדוני ושלמים. ויחל דוד מהעלות העולה והשלמים, ויברך את העם בשם אדוני צבאות, ויחלק לכל העם, לכל המון ישראל, למי איש ועד אישה, לאיש חלת לחם אחת, ואשפר אחד, ואשישה אחת, וילך כל העם איש לביתו. וישוב דוד לברך את ביתו, ותצא מיכל בת שאול לקראת דוד, ותאמר, מה נכבד היום מלך ישראל, אשר נגלה היום לעיני עמות עבדיו כהגלות נגלות, אחד הריקים. ויאמר דוד אל מיכל, לפני אדוני אשר בחר בי מאביך ומכל ביתו לצוות אותי נגיד על עם אדוני על ישראל, ושיחקתי לפני אדוני ונקלותי עוד מזאת, והייתי שפל בעיני, ועם האמהות אשר אמרת עמם יקווה דה. ולמיכל בת שאול לא היה לה ילד עד יום מותה. והיה כי ישב המלך בביתו, ואדוני הניח לו מסביב מכל אויביו. ויאמר המלך אל נתן הנביא, ראה נא אנוכי יושב בבית ארזים, וארון האלוהים יושב בתוך היריעה. ויאמר נתן אל המלך, כל אשר בלבבך לך עשה, כי אדוני עמך. ויהי בלילה ההוא, ויהי דבר אדוני אל נתן לאמור, לך ואמרת אל עבדי אל דוד, כה אמר אדוני, האתה תבנה לי בית לשבתי, כי לא ישבתי בבית למיום העלותי את בני ישראל ממצרים ועד היום הזה, ואהיה מתהלך באוהל ובמשכן בכל אשר התהלכתי בכל בני ישראל. הדבר דיברתי אל אחד שבטי ישראל אשר ציוויתי לראות את עמי את ישראל, לאמור, למה לא בניתם לי בית ארזים, ואתה כה תאמר לעבדי לדוד, כה אמר אדוני צבאות, אני לקחתיך מן הנווה מאחר הצון להיות נגיד על עמי על ישראל, ואהיה עמך בכל אשר הלכת, ואחרית את כל אויביך מפניך, ועשיתי לך שם גדול כשם הגדולים אשר בארץ, ושמתי מקום לעמי לישראל ונתעתיו, ושכן תחתיו ולא ירגז עוד, ולא יוסיפו בני עוולה לענותו כאשר בראשונה. ולמן היום אשר ציוויתי שופטים על עמי ישראל, והניחותי לך מכל אויביך, והגיד לך אדוני כי בית יעשה לך אדוני. כי ימלאו ימיך ושכבת את אבותיך, והקימותי את זרעך אחריך אשר יצא ממאיך, והכינותי את ממלכתו, הוא יבנה בית לשמי וכוננתי את כיסא ממלכתו עד עולם. אני אהיה לו לאב והוא יהיה לי לבן, אשר בהאבותו
והוכחתיו בשבט אנשים ובנגעי בני אדם, וחסדי לא יסור ממנו. כאשר הסירותי מעם שאול, אשר הסירותי מלפניך, ונאמן ביתך וממלכתך עד עולם לפניך, כיסאך יהיה נכון עד עולם. ככל הדברים האלה וכחול החיזיון הזה, כן, דיבר נתן אל דוד. שבת שלום.